וואלה, דונטס מושלמים, כעת רק צריך לקשט. אני אשתמש באבקת פונדנט, יבוא בלעדי של חברת פוליבה. האבקת פונדנט מיועדת לציפוי מאפים מתוקים, עוגות, קרם שנית, סופגניות ודונטס. הפונדנט כשר פרווה, בדץ, עדה חרדית. ניתן להשיג בחצי קילוגרם, 5 קילוגרם ו-25 קילוגרם. אני שקלתי 250 גרם אבקת פונדנט. אני צריך להוסיף 13% מים חמים, זאת אומרת 32 גרם. נערבב טוב. אנחנו מקבלים פה מרקם חלק, מבריק, טעים מאוד, לא מתוק מדי ובטח בלי טעם לוואי. נדבק יפה, מבריק. אני מקשט. עכשיו אני רוצה לגוון עם צבעים. ככה זה דונטס, זה שמח. אני אוסיף קקאו, ולא לשכוח להוסיף את המשקל של הקקאו במים. הקקאו סופג את כל הנוזל. נראה ממש טעים. עכשיו אנחנו נעשה פסים לבנים עם פונדנט לבן. אוללה, איזה יפה. הפונדנט קולט מצוין את הצבעים. הצבע משדרג את הדונטס להרבה יותר יפה וטעים יותר. באמת תענוג לעבוד עם חומרים כאלו. גם יפים וגם טעימים. נדבק נהדר. מקצועי לגמרי, הופך כל מאפה ליפה. קניתי!